הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של אין דבר עומד בפני הרצון, ואני רוצה להסביר מהו התנאי היחיד שבו תלוי הנושא של אין דבר עומד בפני הרצון. זאת אומרת, עובדה בפועל, אנשים רוצים דברים וזה לא קורה. הרוצה רוצה רוצה ולא יוצא. והשאלה היא זה בעצם, האם באמת אין דבר עומד בפני הרצון? וכפי שכבר הסברנו, בפועל יש הרבה דברים שעומדים בפני הרצון, אבל זה הכל תלוי בדבר אחד. והפעם אני רוצה לתת את נקודת המבט שממנה באמת אין שום דבר שעומד בפני הרצון. והנקודת המבט הזאת היא נקודת המבט של האמת. מה זאת אומרת נקודת המבט של האמת? הכוונה היא שאם האדם יצליח להביא את עצמו לרצון אמיתי, ואמיתי פירושו אמיתי, זאת אומרת אם יש בזה טיפה שקר זה לא אמיתי, זה כמעט אמיתי, זה אולי אמיתי, זה קרוב להיות אמיתי, אבל אמיתי זה לא. ואם האדם יביא את עצמו למצב של רצון אמיתי לרצות את אותו דבר בדיוק, אז בהתחייבות של 100% הוא יצליח להשיג כל דבר. וכשאני אומר כל דבר, זה אומר כל דבר, כולל לחיות לנצח, כולל לא לאכול לשתות ולישון, כולל לשנות את חוקי הפיזיקה, כולל כל מה שאתה רוצה. אבל יש לזה תנאי. התנאי הוא שאתה צריך לרצות את זה באמת. עכשיו, איך זה עובד? למה שזה יעבוד? זה שאלה אחרת. אבל הנושא הוא, לפני שנסביר למה זה עובד, או שזה כבר עניין אחר, רק נסביר מה זה נקרא רצון אמיתי. רצון אמיתי פירושו רצון אינסופי. מה זאת אומרת רצון אינסופי? הכוונה היא רצון שממלא את כל כוח הרצון של האדם. זאת אומרת, לכל אדם ואדם יש לו כוח רצון. האדם רוצה דברים, האדם רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה ככה. עכשיו, כוח הרצון של האדם הוא תמיד מפוצל. מה זאת אומרת מפוצל? כי האדם בכל רגע ורגע יש לו הרבה רצונות. הוא גם רוצה להיות בריא, והוא גם רוצה להיות שמח, והוא גם רוצה שיהיה לילדים שלו ככה וככה, והוא גם רוצה להרוויח, והוא גם רוצה זה, והוא גם רוצה זה. בכל רגע ורגע יש הרבה רצונות. זאת אומרת, האדם אף פעם לא ממקד את כל כוח הרצון שלו רק בדבר אחד. עכשיו, ואין דבר עומד בפני הרצון, זה נכון, כאשר כל כוח הרצון של האדם כולו ממוקד בדבר אחד. עכשיו, במה זה בא לידי ביטוי בפועל? איך האדם יכול להגיד האם כל כוח הרצון שלו ממוקד בדבר אחד כן או לא? התשובה פשוטה. תוך כדי שאתה רוצה את הדבר הזה, בינם צריך לשאול את עצמו, האם אני באמת רוצה את הדבר הזה? אבל איך נדע אם אתה באמת רוצה אותו או לא? מאוד פשוט. האם יש מחיר לרצון הזה? זאת אומרת, בן אדם לדוגמה אומר, אני מאוד רוצה להיות מאושר. בוא נדבר על נושא של האושר. בן אדם אומר, אני מאוד רוצה להיות מאושר. האם יש מחיר לאושר שלך? האם אומרים לך שמבטיחים לך אושר בשלמות, אבל כל המשפחה שלך צריכה למות. כל העולם צריך להיחרב, אתה צריך להיות חולה, וכו' וכו' וכו'. ויותר מזה, נגיד שאומרים לך, אתה תהיה מאושר לרגע אחד ואחר כך תמות. תהיה מאושר לרגע אחד ואחר כך תשתגע. יותר מזה, אומרים לך, נהפוך אותך להיות מאושר, אבל לא תהיה יותר קיים. נגיד, סוגרים עם בן אדם דיל, אומרים לו, תקשיב, נהפוך אותך להיות מאושר, מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות מאושר או רוצה להיות קיים? נגיד, נשים את שני הדברים האלה בקונטרסט אחד מול השני, אומרים לו, מה אתה מעדיף, להיות מאושר או להיות קיים? מה אתה לוקח? נניח שאושר פירושו שאתה לא יודע שאתה קיים. זאת אומרת בעצם, שאו שאתה מאושר, או שאתה קיים. אתה לא יכול גם להיות מאושר וגם להיות קיים, כי אם אתה קיים, אתה מרגיש חיסרון, כי אתה נפרד משאר הדברים. אז כדי להיות מאושר, אתה צריך לא להיות קיים. עכשיו מציעים לך, טוב, מה אתה מעדיף? אתה מעדיף להיות קיים או מעדיף להיות מאושר? עכשיו, אם האדם אומר, תראה, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל תשאיר אותי קיים. אם אני לא אהיה קיים, אז מה, אז ככה. ואם אני אמות, אז ככה וככה. ואם אני אשתגע, אז ככה וככה. ואם יקרה משהו, אז ככה וככה. יש סימן שלא כל הרצון שלך ממוקד באותו דבר. כי רצון אמיתי פירושה שכל הרצון שלך, כל הרצון ממוקד באותו דבר. ועד כדי כך שהאדם רוצה את הדבר הזה, את אותו הדבר, עד כדי כך שאין שום משמעות לשאר הרצונות. זאת אומרת שהוא מוכן להקריב את כל הרצונות תמורת אותו דבר. זאת אומרת שכל האפשרויות בעולם טובות לו באותו מידה, בתנאי שהרצון שלו יתמלא. ואם הרצון שלו מתמלא, טוב לו, ואם הרצון שלו לא מתמלא, לא טוב לו. ואני אסביר, כי יש בני אדם שאומרים שהם רוצים, הם אומרים, אנחנו מאוד רוצים להיות מאושרים, אבל אם אנחנו לא מאושרים, אז בסדר, נו, אז גם יש פה, החיים האלה מעניינים גם בלי להיות מאושרים. וזה נקרא שהבן אדם לא באמת רוצה להיות מאושר, כי אם כל כוח הרצון של האדם היה להיות מאושר, אז הוא לא היה יכול להמשיך ליהנות מהחיים, כי כל זמן שהוא לא מאושר, בשלמות. כי מה זה הנאה? הנאה פירושו שהרצון של האדם מתמלא. זאת אומרת, האדם רוצה משהו, הרצון שלו מתמלא, ואז הוא חווה הנאה. אבל אם כל כוח הרצון שלך ממוקד רק לגבי להיות מאושר, אז איך אתה מסוגל ליהנות מהחיים בלי זה שאתה מאושר?
הרי אם אתה מסוגל ליהנות ממשהו בחיים, כל זמן שאתה לא מאושר באמת, זה סימן שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר, כי אם באמת היית רוצה להיות מאושר, לא היית מסוגל ליהנות משום דבר. כי כדי ליהנות, אתה צריך לרצות את הדבר, ואם כל כוח הרצון שלך ממוקד בלהיות מאושר, אז איך אתה יכול ליהנות מכל מיני דברים? בשורה התחתונה, אין דבר עומד בפני הרצון, אבל כדי שהוא לא יעמוד, אבל כדי ששום דבר לא יעמוד בפני הרצון, בן אדם צריך רצון אינסופי. ורצון אינסופי פירושו שכל כולו, כל כוחותיו של האדם, כל כוח הרצון שלו, יתמקד בדבר אחד, בנקודה אחת קטנה, כל כוח הרצון, ואם כל כוח הרצון של האדם יתמקד באותה נקודה, אז האדם ישיג את אותו דבר. עכשיו השאלה היא, איך בן אדם יכול למקד את כל כוח הרצון שלו באותו דבר, בדבר אחד? והתשובה היא די פשוטה, על ידי שהאדם מברר עם עצמו מה, שואל את עצמו מה אני רוצה, מה האמת הפנימית, מה באמת אני רוצה, כי האדם מתפזר, הוא רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה ככה, אבל בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה פה? מה התכלית? למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? למה בכלל אני רוצה לחיות? למה בכלל אני רוצה להיות קיים? למה אני לא רוצה להשתגע? למה אני רוצה להיות בריא? למה? מה הרצונות האלה? ובן אדם צריך לנסות לגלות את אותו נקודה הראשונה שממנה נובעים כל הרצונות שלו, כי היא נקודת האמת. וברגע שבן אדם מגלה את נקודת הרצון הפנימית שלו ביותר, אז היא נקודת אמת, ואז גם כן הרצון שלו מתמלא באמת. כי נדגיש, התחייבות של 100%, ברגע שבן אדם ירצה משהו בשלמות, באותו רגע, באותו חלקיק של שנייה, הדבר הזה יקרה. בתנאי שתרצה את הדבר הזה בשלמות. זאת אומרת שאם תרצה בשלמות להיות מאושר, או בשלמות תרצה משהו, זה יקרה לך. עכשיו, מה הדבר שבן אדם צריך לנצל את הכוח הזה? אוקיי, אז עבור מה תנצל את הכוח הזה? עבור הרצון הפנימי ביותר שלך. הרי מה כבר בן אדם יכול לאחל לעצמו יותר טוב מאשר שהרצון הפנימי שלו יתמלא? ועכשיו, ומה שזה אומר בפועל, שבן אדם צריך, ואיפה הצרה? הצרה היא שבן אדם לא יודע מה הוא באמת רוצה. מה שאני בעצם בא להגיד זה שכל אחד ואחד צריך לשבת עם עצמו, לשאול את עצמו מה באמת אני רוצה, ולמה אני בכלל רוצה להיות מאושר, ומה הסיבה בכלל שאני רוצה להרגיש טוב, ומאיפה בכלל נביא הרצונות שלי, מה אני רוצה בכלל? וברגע שבן אדם יגיע לשורש של נקודה פנימית של מה שהוא רוצה, שהוא באמת רוצה את זה, אז הוא ישכח את כל הרצונות החיצוניים, יהיה ממוקד רק ברצון הפנימי, ואז הוא יראה שאין שום דבר עומד בפני הרצון, אבל שום דבר, כי אז הוא יגלה שגם דבר בהיפוכו יכול להיות קיים, שהוא גם יכול להיות מאושר, והוא גם יכול להיות קיים בו זמנית, למרות שזה דבר בהיפוכו. כי אם אתה קיים, אז אתה נפרד משאר הדברים, ואם אתה נפרד משאר הדברים, אז אתה לא יכול להיות מאושר, אתה תמיד תרגיש חיסרון. ואף על פי כן, אתה גם יכול להיות קיים וגם להרגיש טוב בשלמות. והכל תלוי בכך שהרצון של אדם יהיה אמיתי. ואיך יהיה אמיתי? פשוט שכל אחד ואחד ישאל את עצמו, מה באמת אני רוצה? ועל ידי שבן אדם עושה את זה בשלמות, בסופו של דבר הוא מגיע לחיבור אמיתי עם הרצון שלו, הרצון שלו ממלא אותו בשלמות, ואז אין דבר עומד בפני הרצון. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, שבו אין שום דבר עומד בפני הרצון. תודה.